סייעתא דשמיא, ליל שישי, פרשת בעלותך. וידבר אדוני אל מוישה במדבר סיני בשונו, שהניס לצייסו מארץ מצרים, בחוידש הורישוין לאימויר, ומלילה דינוי משה במדברה דסיני בשעתה תנייתה, למיפקון מערה דמצרים בירך הקדמה למימר. רש"י, בחודש הראשון, פרשה שבראש הספר לא נאמרה עד אייר, זאת אומרת, מה שכתוב בתחילת הספר הזה, ספר במדבר, נאמר פה, וידבר השם למשה במדבר סיני באחד לחודש השני, בשנה השנית, אז זה באייר, חודש השני. ואילו הפרשה הזאת נאמרה בחודש הראשון. אז איך זה הולך? הלמדת, אומר רש"י, שאין סדר מוקדם ומאוחר בתורה, פרשת במדבר בחודש אייר, פרשה הזאת בחודש ניסן. ולמה לא פתח בזו? זאת אומרת, סתם ככה, באמת, למה אתה לא עושה לפי הסדר? ולמה לא פתח בזו? מפני שהוגנותן של ישראל, שכל 40 שנה שהיו ישראל במדבר לא הקריבו אלא פסח זה בלבד. ולמה באמת? התשובה היא כי כתוב, וכל הרי לא יאכל בו, והם במדבר לא יכלו למול את הילדים בגלל שלא היה רוח צפונית. וממילא, אז לא עשו את הפסח. אז למה אם לא היה רוח צפונית, אז מה הם אשמים? התשובה היא, אבונותיהם גרמו להם שלא נשבה רוח צפונית. אבונותיהם גרמו שהם היו נזופים בגלל המרגלים, ובגלל זה לא נשבה רוח צפונית. כך מסביר גם הבאר מים חיים וגם רבי ליאור מזרחי. ויעשו בני ישראל עשה פוסח במועדו, ויעבדו בני ישראל יד פסחה בזמני, רש"י במועדו אף בשבת, במועדו אף בטומאה. במועדו אף בשבת. למה צריך להגיד את זה פה? אף בשבת. כיוון שבאמת הפסח הזה יצא בשבת. הרי בוא נעשה חשבון. אם יציאת מצרים היה ביום חמישי, זאת אומרת שפסח יצא ביום חמישי. שנה הבאה, פסח יצא, ערב פסח יצא בשבת. למה? כי אם בשנה הזאת יצא ביום חמישי, אז אנחנו דוחים בארבעה ימים, חמישי, שישי, שבת, ראשון. אז ערב פסח, הרי ההבדל בין שנה לשנה רגילה זה ארבעה ימים. אז אם ככה, אז אם ביציאת מצרים היה ביום חמישי, בשנה הבאה זה היה ביום ראשון, וערב פסח יצא בשבת, ואז צריכים הלכה מיוחדת לשחוט את הפסח גם בשבת, בערב פסח. לשחוט את הקורבן פסח בערב פסח שחל בשבת. בארבו סוריוים, רגע, כן, בארבו סוריוים בחוידש הזה, בינו ארבוים, בינו ארבעים, תעשו איסוי במוידוי, ככל חוק איסוי וככל משפטו, תעשו איסוי. בארבעת עשרה יום אבי ארחדים, בין שמשי התעבדון יתי בזמני, ככל גזירתי, וככל דחזי לי תעבדון יתי. רש"י, ככל חוקותיו, אילו מצוות שבגופו, שצריך להיות תמים, זכר, בן שנה, וככל משפטיו, אילו מצוות שעל גופו, ממקום אחר, כגון שבעת ימים למצא ולביאור חמץ. ספרים אחרים, מצוות שבגופו עושה תמים זכר בן שנה, שעל גופו, צלי אש, ראשו על קרב ועל קרבו, ושחוץ לגופו, מצא וביאור חמץ. על כל פנים, כל המצוות האלה, הכל צריכים לשמור בכל הפסחים. וידבר מוישה לבני ישראל, לעשו יישא פוסח, ומעיל משה עם בני ישראל למהם עד פסחה. רש"י, וידבר משה, מה התלמוד לומר, והלא כבר נאמר, וידבר משה את מועדי השם. אלא, כששמע פרשת מועדים מסיני, אמר להם, וחזר והזהירה משעת מעשה. זאת אומרת, כשהוא נתן את התורה, הוא אמר, אבל גם בשעת מעשה, זאת אומרת, לפני החג, שוב חזר ואמר להם את ההלכות פעם נוספת. ויעשו עשה פסח בו ראשון בארבעו סוריים לחוידש, בינו ארבעים, בינו ארבעים במדבר סינוי, כחויל אשר ציבו אדוינו יס מוישה, כינוסו בני ישראל. ועבדו יד פסחה בניסן בארבעת עשרה יום עלי ארחה בין שמשיה במדברה דה סיני, ככל דפקיד אדוינו יד משה, כן עבדו בני ישראל. ויהי אנושים אשר היו טמאים לנפש אדום ולא יוכלו לעשו עשה פסח ביום ההוא, ויקרבו לפני מוישה ולפני אהרון ביום ההוא. ואבו גוברה ידי אבו מסעבין לטמאי נפשה דהנה שבלה יחילו למעבד פסחה ביום ההוא, וקריבו קדם משה וקדם אהרון ביום ההוא. רש"י, לפני משה ולפני אהרון, כששניהם יושבים בבית המדרש
באו ושאילו, ולא ייתכן לומר זה אחר זה, כלומר שהם באו למשה ומשה לא ידע, אז הם הלכו לאהרון. אם משה לא ידע, מאיפה אהרון ידע? שאם משה לא היה יודע, אהרון מניין לו? לכן מוכרחים לומר שהם באו וכולם ישבו, אז הם באו לפניהם. עכשיו, למי הם היו תמאים? כתוב כאן, היו תמאים לנפש אדם, אז בגמרא יש מחלוקת למה הם היו תמאים. או שזה היה נושאי ארונו של יוסף, או שזה היה עוזיאל ואליצפן בני, סליחה, זה היה מישאל ואליצפן בני עוזיאל דוד אהרון, שהם הוציאו את הגופות של נדב ואביהו מהקודש. אלא מה? שבין כך ובין כך, לכאורה הם היו צריכים כבר להיות תאורים, כי גם מה שקרה עם נדב ואביהו זה היה בראש חודש, ואנחנו מדברים על י' דלת, אז למה הם תמאים? הרי זה רק 7 ימים לוקח להתאר. אותו הדבר עם ארונו של יוסף, הרי הם חנו, אז הם היו צריכים כבר להתאר. לכן אומרת הגמרא, שזה סתם אנשים שמת להם אחד מהקרובים. ויאמרו האנושים או אימו אילוב, אנחנו תמאים לנפש או דום, לא מוני גורל אבלתי אקריבס קורבן, אדוי נוי במוי, אדוי בסויך בני ישראל. ואמרו גוברי היינו לי אנחנו מסעבין לתמי נפשה דהנה שלמה נתמנה בדיל דלה לקרה ויד קורבן אדוי נוי בזמני בגו בני ישראל. ויאמר עליהם מוישה עמדו ואשמעו מה יצא ואדוי נוי לוחם. ואמר לאון משה אורך ועדי ישמע מה די יתפקד מן קדם אדוי נוי על די לכון. רשי, למה ניגרה? אמר להם, אין קודשים קריבים בתומעה. אמרו לו, בסדר, אנחנו לא צריכים להקריב. יזרק אדם עלינו בכהנים תאורים. ויאחל הבשר לתאורים. העיקר שיהיה לנו קורבן. אמר להם, עמדו ואשמע, כתלמיד המובטח לשמוע מפי רבו. אשרי ילוד אישה שכך מובטח, שכל זמן שהיה רוצה, היה מדבר עם השכינה. וראויה הייתה פרשה זו להיאמר על ידי משה כשאר כל התורה כולה. אלא שזכו אילו שתאמר על ידיהם שמגלגלים זכות על ידי זכאי. עכשיו ככה, האנשים האלה הם באו עם טענה למה ניגרה. תראו את ההבדל בינינו לבינם. אדם צריך כל בוקר ללכת להתפלל, צריך להתפלל מנחה, צריך להתפלל מעריב, צריך ללכת ללמוד. יום אחד הוא לא מרגיש טוב, ברוך השם יש קצת חופש. אצלם זה לא היה ככה. מה פירוש? אתה תמה, אז אמרו לך, אתה פטור. לא, למה ניגורה? למה ניגורה? אני רוצה לקיים. יש אדם שמקיים כי מוכרחים לקיים, אז יש פטור, ברוך השם, יש פטור. יש אדם שרוצה לקיים כי הוא רוצה להיות עבד השם, ואז שאומרים לו, אתה פטור, אבל למה לא? למה לא? אני רוצה, למה ניגורה? ושם יהודי צריך להגיע. וידבר אדוני אל מוישה אל אימו, ירום על ילד אדוני אל מושה אל אימו, אמר דבר אל בני ישראל אימו, איש איש כי יהיה תומי לא נפש, אוי ודרך רחוי כל לוחם, אוי לדי רואי שיכם ועוסו פסח לאדוני. ומלא לי בני ישראל אמר, גבר גבר הרי יהיה מסעב לתמי נפשה דהנה שאו באחר רחיקה לכון, או לדריכון ויעבד פסחה קדם אדוני. רשי, או בדרך רחוקה, נקוד עליו. על מה נקוד? רק על ההי. יש ניקוד, עוד נקודה כזאת. מה זה בא לומר לנו? לומר, לא שרחוקה ודאי, אלא שהיה חוץ לאיסקופת העזרה כל זמן השחיטה. הוא לא הספיק להגיע לתוך העזרה בזמן השחיטה. עכשיו, פסח שני, אומר רשי, מצא וחמץ אמו בבית, ואין שם יום טוב ואין איסור חמץ, אלא אמו באכילתו. מה זאת אומרת אלא אמו באכילתו? מה? אסור לאכול את הפסח בפסח שני, אסור לאכול עם לחם? זה הרי לא נכון. הרב שח, זכרונו לברכה, אמר שאפשר לקרוא את זה ככה. ואין איסור חמץ, אלא אמו באכילתו. אין איסור חמץ, אדרבה, תאכל עם זה. לא כמו שאנחנו מבינים, ואין איסור חמץ, אלא אמו באכילתו, שאז יש איסור. לא, אלא אמו באכילתו, אתה יכול לאכול את הפסח עם לחם. ממשיכה התורה, לא ישאירו ממנו עד בויקר, בעצם לא ישברו, בוי ככל חוקס הפסח יעשו, אוי, אוי, לא, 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 דילקתי, דילקתי. באחוי דש השני בארבע עשר יום בינו ארבעים יעשו, אוי, אוי, על מצוי, סומרירים יאכלו.
ביחד עניינה, בארבעת עשרה יום הבן שימשי היה עבדון יתי על פתיר ומררין יחלוני, לא ישירו ממנו עד בוקר ועצם לא ישברו, בואי ככל חוקת, ככל חוקס הפסח יעשו אוי סוי, לה ישארון מיני הצפרה גרם, וגרמה להית ברון בי, ככל גזירת פסח היה עבדון יתי, ואוי ששירותו עירו בדרך לא יויו, וחודה לסויס הפסח, ונכרסו הנפש האימה מאו, כי קורבן עדינו אינו יקריב במוידוי, חטאוי איסו איש ההוא, וגעבוד אהודכי, ובאורך להבה, ויתמנה למעבד פסחה, וישתי ציינה שאי מאמי, מאמה, הרי קורבן הדד אינוי להקריב בזמני חוב, ויקבל גברה ההוא. וממשיכה התורה, וכי יוגור איתכם גיר, ואוסו פסח לדו אינוי כחוקס הפסח, וכמשפוטו איכן יעשה חוקו, אחס יהיה לוחם ולגיר ולאזרח אורץ, והרי יתגייר עם חון גיורה, ויעבד פסחה קדם אדוי דוי כגזירת פסחה וכדך זה אלי כן יעבד כי המכחד ליהי לכון ולגיורה וליציבה דערעה. רשי וכי יגור איתכם גר ועשה פסח, יכול כל המתגרר יעשה פסח מיד? תלמוד לומר חוקה אחת, אלא כך משמעו, וכי יגור איתכם גר ובעת לעשות פסח עם חבריו, אז כחוקה וכמשפט יעשה, אין שום בעיה, לא שכשהוא מתגייר הוא צריך לעשות פסח. כשיגיע הזמן של פסח, אז גם הגירים צריכים לעשות פסח. וביועים הוקים אס המשכון כיסו העונון, אס המשכון לאויל הו עידוס, ובו ערב יהיה על המשכון, כמראה איש עד בויקר. וביום הדעיתה כמיית משכנה חפה עננה, ית משכנה למשכנה דסעדותה וברמשה, ועל משכנה כחיזו אשתה עד צפרה רשי. המשכן לאויל העדות, המשכן העשוי להיות אוהל ללוחות העדות. יהיה על המשכן, כמו הווה על המשכן, וכן כל לשון הפרשה, לכן זה יהיה בכביכול עתיד, אבל באמת זה הווה מתמשך. כן יהיה סומידי אונון יחסנו ומראה איש, לא אילו. כן, הווה תדירה ענן החפי לי וחיזו אישתה בליליה. ולפי העולויס העונון מעלו אויל, ואחרי כן ניסו בני ישראל, ובמקום אשר ישכון שום העונון, שום יחנו בני ישראל. ולפו מסתלקות ענן המילה, ועם אשכנה ובתרקן נטלין בני ישראל, ובהתרד השרית אמן ענן, התאמן שרן בני ישראל. רשי, העלות הענן כתרגומו, הסתלקות. וכן, ונעלה הענן. ולא ייתכן לכתוב, ולפי עלות הענן, הענן, ועלה הענן, שאין זה לשון סילוק, אלא צימוח ועלייה, כמו והנה אב קטנה ככף איש, עולה מים. אבל כאן העלות הענן הכוונה, הסתלקות הענן. על פי אדינו יישאו בני ישראל, ועל פי אדינו יחנו, כל ימי אשר ישכון העונון, על המשכון יחנו, על מימד אדינו ינטלין בני ישראל, ועל מימד אדינו ישרן, כל ימי דישרי עננה, על משכנה, שרן רשי. בא להגיד כאן את החסדים, את ההתנהגות היפה של בני ישראל, שלפעמים היה הענן יושב עליהם הרבה זמן, לפעמים מעט זמן, לפי הענן ככה נוסעים. רשי, על פי השם יישאו שנינו במלאכת המשכון, מלאכת המשכן, כיוון שהיו ישראל נוסעים, היה עמוד הענן מתקפל ונמשך על גבי בני יהודה כמין קורה, תקעו והריעו ותקעו, ולא היה מהלך עד שמשה אומר, קומה השם! ואז נשא דגל מחנה יהודה, זו בספרי. ועל פי השם יחנו, כיוון שישראל חונים, עמוד הענן מתאמר ועולה ונמשך על גבי בני יהודה כמין סוכה, ולא היה נפרס עד שמשה אומר, שוב השם רבבות אלפי ישראל, ואומר על פי השם וביד משה. ובהאריך העונון על המשכון יומים רבים, ושומרו בני ישראל אס משמרס עד אינו יבל לא יישאו, ובהאורכות עננה על משכנה יומים סגין, ויתרון בני ישראל יד מטרת מימרד אדוינו יבלה נטלין. ויש אשר יהיה עונון יומים מספור על המשכון, על פי אדוינו יחנו ועל פי אדוינו יישאו. ואית דיהה וענן היום ידי מניין על משכנה, על מימרד אדוינו ישרן ועל מימרד אדוינו ינטלין. רשי ויש, כלומר ובפעמים. וכל זה חוזר על עצמו, ימים מספר, ימים מועטים. בא להגיד את הלכתך אחריי במדבור. לפעמים באים למקום טוב. אתה אומר,
פה נשאר. איפה? תכף הענן הולך, ואתה מוכרח ללכת. לפעמים במקום, אתה מתיישב, עד שפירקת את הפיק לאות, ענן נוסע. אתה חייב להתארגן מחדש. לפעמים אתה נמצא 3-4 שנים במקום אחד, ודווקא זה לא היה המקום שכל כך רצית. הכל בני ישראל לא עשו חשבונות. מה שהשם רצה, ככה הם עשו. וזה הלכתך אחריי במדבר, מארץ לא זרועה, זכרתי לחסד נעורייך. ויש אשר יהיה עונון מאי ערב, עד בוי קרבנה אלוה עונון, מה בוי קרבנו סוהו, אוי יוימום ולילו, ונעלוה עונון ונוסוהו. וידיעה ועננה מרם שעד צפרה, ומסתל הקננה בצפרה ונטלין, אוי יימם ולילי, ומסתל הקננה ונטלין. אוי יוימיים, אוי חוידש, אוי יומים בהאריך עונון, על המשכון לשכוינו, לא ויחנו בני ישראל, ולא יישאו, ואו לא יישאו, יישאו. עוד רעין יומינו ירחה, או עידן בעידן, באורחות עננה על משכנת למשרי, הלא ישרן בני ישראל ונטלין, ובהסתלקותי נטלין. רשי, או ימים, שנה. כמו ימים תהיה גאולתו. על פי אדינו יחנו, ועל פי אדינו יישאו, אס משמרס אדינו ישמור, ועל פי אדינו ביד מוישה, על ממרדה אדינו ישרן, ועל ממרדה אדינו נטלין. יד מטרת ממרדה אדינו נטרין, על ממרדה אדינו בידה דמושה. ואנחנו עוברים לנושא חדש, עשיית החצוצרות בשביל קריאת העדה, והחצוצרות הן של משה, וידבר אדוני אל מוישה לאמור, ומעליל אדוני משה למימר, עשי לכו שתי חצוצרו איס כסף מקשות העשה או איסום, והויו לכו למקרו או עידו, ולמסע אסמך הנויס, איבד לך תרתין חצוצרן דכסף, נגיטה בדייתן, והביין לך להרעק נשתה, ולעתה ליד משריטה. רשי, עשה לך, לך, שיהיו תוקעים לפניך כמלך. זה שייך למשה רבינו. והיא בשורון מלך, עשה לך משלך. עשה לך, אתה עושה ומשתמש בהם, ולא אחר. ביום שמשה רבינו מת, הם נגנזו. למקרא העדה, כשתרצה לדבר עם הסנדרין ושאר העם, ותקראם לאסוף אליך, תקראם על ידי החצוצרות. ולמסע את המחנות, בשעת צילוק מסעות, תתקעו בהם לסימן. נמצאת, אתה אומר, על פי שלושה היו נושאים, על פי הקדוש ברוך הוא, שהוא העלה את הענן, ועל פי משה, שהוא אומר, ונסוע, איך כתוב שם, ואי מנסוע אהרון, ועל פי החצוצרות, שמשה רבינו תוקע, מקשה, מהאשת תעשה, בהקשת קורנס, לא בשטנצים של יציקה, אלא מהאשת, לוקחים חתכת זהב, ועושים מזה חצוצרה. וסוקעו בוהן ונוידו אלך או כל הועדו אל פסח או אל מועד והתקעון בהן והזדמנון לבטח כל כנישת ליטרה משכן זימנה ותקעו בהן אומר רשי משתיהן והוא סימן למקרא העדה שנאמר ונועדו אלך כל העדה אל פתח או אל מועד. הבן ישחי אומר עשה לך שתי חצוצרות כסף והיו לך למקרא העדה. אומר תדע הקדוש ברוך הוא נתן 98 קללות בפרשת כי תבוא, ולמה זה? לקרוא לנו לחזור הביתה לפני שיהיה מאוחר. אז הוא אומר עשה לך שתי חצוצרות צדיק חצרות. אתה זוכר את הצדיק חצרות? את ה98 קללות שבפרשת כי תבוא? זה בשביל והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות. תזכור את הצרות האלה, ועל ידי זה תחזור בתשובה, כדי שזה לא יקרה.